שלום לך, מדברת אורית מערוץ הכנסת, מה שלומך הבוקר? בסדר. רציתי לשאול, אני זוכרת שביום נאום הבכורה של חבר הכנסת חזן, את היית זאת שעלית לברך אותו, ומעניין אותי לדעת האם את רוצה להגיב, יש לך מה להגיב לתחקיר שפורסם. תדברי עם הדובר שאני פשוט כרגע צריכה להגיע לפורמט לדבר, אני מאחרת. אני מבינה, הוא לא עונה, אני לא מצליחה לתפוס אותו, אז אולי בכל זאת איזה מילה? בקשר ממנו שיתור את הקשר, תודה. תראה למעלה סיפור של אורן חזן? משהו שאתה רוצה לומר? אין תגובה. אני הבנתי שאת אמורה להגיע במקום חבר הכנסת חזן לוועדת הכנסת? הייתי, כן, למה? רצינו לראות, רוצה לתת סינק, מה דעתך על הסיפור, מה... לא, ממש לא, עזוב אותי בחיית, מה אתה רוצה להראות? גם שאלה, תמי, אני שואל אותך, כאילו יש איזושהי הנחיה לא לדבר, כי אף אחד לא רוצה לדבר. לא, אין הנחיה, תשמע, זה עניין אישי שלו, מה אני, באמת, מה אני קשורה לזה, כאילו? מה זה קשור? זה לא נוגע אליי, אני לא מכירה את פרטי המקרה. הוא חבר במפלגה שלך. כן, אבל אז אולי בגלל זה תבין את הרגישות שאנחנו לא יכולים לדבר. זאת הבעיה.